הוא מוותר עכשיו, הוא כנראה שכח מהם לרגע אחד. ויתר עליהם לרגע אחד. חס על חייהם של הסלעים, זה מה שרד עשה. ואנשים, הוא משדרג את השדרוג ארמור שלו פלוס 3 כבר. מאוד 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 חשוב שדרוגי הגנה נגד מיטליסקים, כי הם מושפעים מזה בצורה די קיצונית. ושדרוגי התקפה של סטוקרים עוזרים קצת נגד מיטליסקים, אבל לא בצורה מטורפת. ורז ממשיך לייצר כל פעם דארק טמפלר אחד להתקדם איתו, לנסות למצוא את הבסיסים של גרגמל לא מוגנים, אבל דארק טמפלר מוכן לזה יחסית טוב. הוא בונה פה, כפי שאתם רואים, ספור קרולר וספיין קרולר, וביחד מצליחו להפעיל. והנה גם כן יש לו אוברסיר, הכוחות שלו והדארק טמפלר הזה הוא יפול ללא שום קיל אחד בלבד אפילו. רז עכשיו מצליח להתרחב לכאן, העביר פה את כל הפרובס שלו, יש לו הרבה מאוד פרובס. מבט קל על ההכנסה, 74 פרובס לרז, 37 דרונס בלבד לגרגמל. גרגמל לא בונה מספיק דרונס בהחלט, אבל 3 בסיסים עם מספיק דרונס לבסיס ורבע בערך, וחבל. וכן יש לו הרבה מאוד מיטליסקים, מצד שני צבא מאוד גדול. נסתכל על הארמי סייז ונראה שכן יש שוויון בספליי, אבל אתם רואים שלצבא האדום, שזה גרמל לצבא הרבה יותר גדול, מגיעים הזגלים אחד, מכינים לתקוף את כל מה שיש כאן. הזלודים נופלים, רז עושה וורפן לסטוקרים, מגיעים הסטוקרים מאחורה, והעימות עכשיו הולך לקרות. יש לנו סטוקרים בקרקע נגד מיטליסקים באוויר, הזלודים על הקרקע עושים מה שהם יכולים נגד הזרגלינגים. הזרגלינגים עוזרים, ותראו את רז עושה בלינק כל הזמן אחורה עם הסטוקרים שלו, מנסה להבריח כמה שיותר מהמיטליסקים, אבל יש פשוט מלא מלא מיטליסקים. ורז עכשיו מתגבר פה מאחורה עם הרבה קנונים שאולי יעזרו להשאיר את האקספנשן בחיים, אבל הוא כנראה יאבד פה את רוב הסטוקרים שלו. עושה פה וורפין אחורה עכשיו בדיוק בתזמון נתן לשישה סטוקרים, מסתיים לו הקולדאון על הוורפגט שלו, ועכשיו השישה סטוקרים האלה ינסו להחזיק את הקו נגד צבא גדול של מיטליסקים. המיטליסקים האלה מאוד מאוד פצועים, אבל הם עושים פוקוס פייר על הסטוקרים, והסטוקרים לא עשו פוקוס פייר על מיטליסקים. הזלוטים האלה מנסים לעזור כמה שיכולים מאחורה, אין להם מה לעשות נגד מיטליסקים בכלל, והסטוקרים האלה הולכים ליפול כנראה נגד הצבא העצום של המיטליסקים. רז ממשיך לעשות וורפין לעוד ועוד סטוקרים. מיטליסקים עכשיו מתחילים ליפול, הם היו מאוד מאוד מצויים, וכן ירדנו ל8 מיטליסקים בלבד. אני קופץ לכאן בשביל לוודא שאין פה דארק טמפלור כל הזמן, כי רז שולח אותם. אז כן, היה לנו כאן עימות גדול מאוד, ואני חושב שרז יצא עם מדליה עליונה, כי רז השתמש בסטוקרים, הוא איבד את רוב הסטוקרים שלו, אבל הוא חיסל הרבה מאוד מיטליסקים. מיטליסקים יחידה מאוד יקרה בגז, 100-100 יולה, והסטוקרים הם רק 125-50, אז זה בהחלט היה טרייד אוף יחסית טוב לרז. ורז עכשיו ממשיך לשלוח עוד דארק טמפלרים פה ושם, דארק טמפלרים. הוא עכשיו צריך להתחיל לשלוח שדרוגי התקפה לדעתי, או לבנות על איזשהו פורט ושדרוגי מגן, שילד הכוונה, כי הדארק טמפלרים לא כל כך עוזר להם השדרוגי ארמור שלהם. 4 ארמור יש להם, זה פשוט מטורף. כל זרגן שתוקף אותם, במקום לעשות במקום לעשות 6 דמג' הוא יעשה 2 דמג' בהתקפה על הארמור של היחידות האלה. תראו כמה זה משפיע. וכן, הנה אנחנו רואים שגרגמל עכשיו מנסה להתרחב שוב פעם לכאן, אבל הצבא שלו מאוד מאוד גדול כפי שאתם רואים בטאב, אבל 35 דרונס בלבד, וזה חבל. הוא היה צריך לבנות הרבה הרבה יותר דרונס, והוא היה יכול פשוט להגדיל את הצבא שלו בצורה הרבה יותר אפקטיבית ולנצח את רז, אבל הוא לא עושה את זה. לרז כרגע אין הרבה כוח צבאי גדול, עכשיו יש לו כוח צבאי יותר גדול. הוא שדרג פה, תגבר פה עם הרבה מאוד סטוקרים, אבל הבסיסים שלו מתחילים לאבד את המינרלים שלו. יש לו כאן כמה פרובס שאין להם מה לעשות כרגע, ואני בטוח שהוא ישים לב אליהם עוד מעט. הפורד שלו גם כן לא עבד הרבה זמן כבר, יש לו את הבלינק. הוא שיחס וורפין לעוד ועוד יחידות, עושה עכשיו וורפין להרבה מאוד זלוטים. הוא רוצה כנראה לעשות איזשהו פוש, ועוד גם כן שני דארק טמפלרים, והדארק טמפלרים האלה עכשיו בונה פה גם כן טמפלר ארכיב מצוין מצוין. כמובן שהטמפלרים פשוט מאוד מצוינים, נקודה, בכל משחק חוץ מנגד פרוטוס אולי, אבל בהחלט ובהחלט נגד זרג שהולך על יחידות כאלה, הדארק טמפלרים מצוינים, היי טמפלרים סליחה מצוינים, והדארק טמפלרים ביחד עם היי טמפלרים פשוט מאוד, דארק טמפלרים והיי טמפלרים ביחד פשוט כיף לראות אותם, טמפלרים וטמפלרים, והטמפלרים עכשיו הולכים להגיע לכאן, לתקוף את ההצ'ר הזה. ההצ'ר הזה עכשיו סופגת הרבה מאוד נזק, וגרגמל שולח את הכוחות שלו לכיוון הזה. המיטליסקים הולכים להגיע לכאן, אבל איפה אוברסיר שלכם, מיטליסקים? אין לכם אוברסיר אתכם, וחבל. הדארק טמפלרים עכשיו לעשות פה הרבה מאוד נזק, מגיעים עוד 2, הנה מגיע האוברסיר מאחורה, ואם ההצ'ר תיפול? לא, היא לא נופלת בסופו של דבר, המיטליסקים מטפלים בה, באיום של הדארק טמפלרים. מגיעים עוד 2 דארק טמפלרים מהכיוון הזה, ואולי יחסלו את ההצ'רי הזאתי, או שלא. יגיע שוב המיטליסקים ויפילו אותם גם כן. כן, הגיע האוגוסר.
בסדר, אז תראו את גרגמל עכשיו ממשיך להרחיב את הקריפ שלו, מאוד מאוד חשוב להרחיב את הקריפ בתור זר, כמובן ברגע שיש לכם יחידות קרקעיות זה יעזור לכם מאוד, גם כן זה מספק לכם ויז'ן, וזה פשוט מאוד מטורף כמה שזה עוזר, אין לכם מושג כמה הוויז'ן הזה עזר לרז, שרק עכשיו רז לוקח פעם ראשונה את השליטה בזלנגטור שקרוב לבסיס שלו, ועכשיו אנחנו רואים שהכוח הצבאי שלו גדול מאוד, 179 ספליי, אבל... לדעתי אני חושב שזה כוח יחסית דומה לכוח של גרגמל לבחינת גודל הצבא, בערך לגרגמל יש הרבה מאוד גז בצבא שלו, אבל לרז יש דרק טמפלרים ופשוט דרק טמפלרים זה כיף, ורז עכשיו מגיע ל-190 ספליי, כפי שאמרנו בנה פה את הטמפלרס ארכייבס, הסטום כבר הסתיים, האוברלוד החמוד הזה עדיין פה ורואה בדיוק כל מה שקורה באזור הזה, רז גומר את המינרלים בבסיס האקספנד שלו והוא ירד עכשיו לשני בסיסים, ורז כבר בנה פה נקסוס בזמן שהייתי עסוק בצד השני, אז כן רז תלך פה דרק טמפלרים לנסות להציג, בנה פה נקסוס בכל הזמן הזה, הציב פה את כל הקניונים שלו, ועכשיו הוא שולח עוד פעם דרק טמפלרים קדימה, כי יש כאן כבר ספורקרולר, הדרק טמפלרים היו לכאן, אבל עזבו את הדרק, הולך להגיע לכאן הפוש הגדול, הזלוטים תקועים בתוך הקבוצה של הסטוקרים, הסטוקרים עכשיו תקועים מקדימה נגד כל הזרגלינגים, מוטלסקים מלמעלה עושים הרבה מאוד נזק, ועכשיו הסטוקרים עושים בלינק אחורה, הזלוטים עכשיו נכנסים למות עם הזרגלינגים, הזרגלינגים נופלים, אבל יש פה יותר מדי זלוטים, הסטוקרים עכשיו נופלים נגד הכוח העצום, העצום הזה של המוטלסקים, הסטוקרים כולם נופלים להם לאט לאט, והזלוטים עכשיו נשארים לבד במערכה, והם צריכים לחזור אחורה מעל בסיס שלהם, תראו אותם סופגים כמות מטורפת של נזק, יש להם מלא שדרוגי ארמור, אז זה עוזר להם בהחלט, מוטלסקים מנסים לעשות מה שהם יכולים, הולכים להגיע לכאן, ויש כאן כבר היי טמפלרים עם סטורם, יש להם אנרגיה, עדיין אין להם אנרגיה לסטורם, אין להם כדר עיניים אלת, הכדר עיניים אלת עוד מעט תסיים, אבל עזבו את ההיי טמפלרים, יש לנו פה עכשיו את גרגמל שהולך להעניש את רז על המהלך שלו, גרגמל נכנס לכאן, מחסל פה את כל הפרובס ברגע אחד, הולך גם להפיל פה את הנקס הזה של רז, ורז מאבד את הבסיס, אך מאוד מאוד חשוב על זה עכשיו, למרות שיש לו הרבה מאוד כסף, מינרלים, אין לו הרבה מאוד גז, גרגמל שומר על המקרו שלו טיפ טיפה יותר טוב, כפי שאתם רואים בריסורס טאב, הספליי שלהם יחסית דומה, אבל הצבא של גרגמל יותר גדול מזה של רז, והנה מגיע עימות עם הצבא, והרבה מאוד סטורם שמפספסים את הכל, ועכשיו יש לנו כאן סטורם אחד שתפס טיפ טיפה יותר מודלסקים, והמודלסקים עכשיו כולם כתומים, והם צריכים מאוד מאוד להיזהר, מחסלים מהר מאוד את ההייטמפלרים, והנה סוף סוף אנחנו רואים ארקונים, ועכשיו הארקון הזה הולך לצאת, הארקון הזה עכשיו מקבל טיפול מה... וסטורם אחד, אלוהים ישמור, תראו את הסטורם הזה, וואו, זה היה סטורם מטורף, כל היחידות האלה עכשיו אדומות, המוטלסקים כולם פצועים, והארקון הזה לבד חיסל 4 מוטלסקים במכה אחת, אתם ראיתם מה זה סטורם על מוטלסקים, ברגע שתופסים אותם זה היה מטורף, רז הצליח לעשות פה סטורם אחת שפשוט מאוד הבריחה את כל המוטלסקים, כולם עכשיו אדומים על סטורם אחת בלבד, זה היה הגנה מצוינת איתו של רז, וגם כן סוף סוף יש לנו ארקונים שמצוינים מצוינים נגד זרג בכלליות, ו תסתכלו, יש להם שדרוגים, שדרוגים פלוס אחד, הם עושים כבר 39 נזק ליחידות ביולוגיות, שזה למעשה כל היחידות של הזרג, ורז עכשיו מנסה לקחת את הבסיס הזה שלו שוב פעם, יש לו עכשיו היי טמפלרים עם הקדרן המלט, מאוד מאוד חשוב האמלט הזה, ותראו את רז עכשיו מבין שיש לו מלא מאוד כסף, אז הוא בונה פה כמה פיילונים, אפילו שהוא לא צריך את זה כפי שאתם רואים, אבל הוא בונה את הפיילונים שלספק לו את הוויז'ן, זה כמו שיש לזרג את הקריפ, לפורטוס יש את הפיילונים שלו, אז זה גם כן לספק לך ויז'ן, גם אתה יכול לעשות וורפין בכל מקום, רז עכשיו עובד על הבסיס הזה, על הבסיס הזה ועל הבסיס הזה, עוד לא, מה קורה עם ההכנסה? יחסית דומה עכשיו כי רז על שני הבסיסים וגם כן גרגמל... וואה, יש פה עוד פעם דארק טמפלרים שנשלחים, יש להם כבר 5 קילס ו-6 קילס, הם עשו הרבה מאוד נזק, פספסתי אותם לגמרי, אבל הם עשו פה הרבה מאוד נזק, חסלו פה כנראה את כל מה שהיה פה בבסיס הזה למעלה, ורז בהחלט מצליח להגביל את היכולות קריאת מינרלים של גרגמל, גם כן ההצ'ר הזאת היא מאוד מאוד פצועה, ועכשיו הוא מתחיל לצבור לצבא מאוד גדול עם הרבה מאוד זלוטים והי טמפלרים, הוא ויתר על הסטוקרים בינתיים, בונה פה כמה קניונים, אני אוהב את זה מאוד, יש לך 3,000 מינרלים ואין לך מה לעשות איתם, אז תבנה קנונים, למה לא? ועכשיו הוא עושה וורפין פה לעוד היי טמפלרים וזלוטים, ועכשיו הוא הולך להתקדם קדימה לכאן, הוא בונה פה אפילו קנונים כדי למנוע מהקריפ להתרחב, זה יהיה מאוד משעשע, הקנון הזה יסתיים ויחסל את הקריפטומר הזה, והסימן הזה של המקדש נשאר באמצע המפה, הקריפ לא יכול לעלות עליו, ומה יש לנו כאן? כן, היה לנו פה פרוב אחד שנשלח כסקאוט, הצבא הגדול הזה של רז עכשיו הולך להתקדם קדימה, האוברסיר מלמעלה רואה את כל מה שקורה, והארקון הזה עכשיו יפיל אותו ככל הנראה, כן, תראו את הארקון הגיבור הזה, 39 נזק לביולוג, ותראו את רז, הוא מוותר על ההיי טמפלרים שלו שהיה להם אנרגיה, ועכשיו הופך חלק גדול מהם לארקונים, כי הוא יודע שארקונים פשוט מאוד מצוינים, נקודה.
אני קצת מגזים כמובן, אבל ארקונים, אני מת על ארקונים. ועכשיו, איפה הצבא של גרגמל? מה גודל הצבא של גרגמל? 160 ספליי לעומת 188 ספליי של רז, אבל שוב פעם, הצבא עצמו יחסית בגודל דומה, ורז עכשיו מגיע להיות ספליי בלוקט, הוא מגיע ל-196 ספליי, הוא מגיע למקסימום פוד שהוא יכול לייצר יחידות. הנה מגיעים הדארק ספליי מאחור, אז יש לו כאן הרבה מאוד זלוטים. שדרוגי התקפה כבר של פלוס 2, בדיוק הסתיים לו שדרוגי התקפה של פלוס 2, עכשיו 43 נזק לביולוגי ארקון עושה, וגם כן יש לו נזק לספלש, לספלש דמג, שהוא כוונה הוא עושה נזק ליחידות שהן נמצאות קרוב ליחידה שלו, וגרגמל עכשיו בונטי טיפה יותר, טיפ-טיפה יותר היידרס, ואני לא יודע אם זה כזה טוב נגד הרבה מאוד סטורמס, היידרה נופלים לסטורם מהר מאוד, אולי הם יעזרו טיפה יותר נגד הזלוטים ונגד הארקונים. לזלוטים האלה עדיין אין צ'ארג', חשוב לציין, אבל יש להם שדרוגי ארמור של פלוס 3, לארקון יש גם כן שדרוג ארמור של פלוס 3, אבל לא יעזור לו, כי יש רק 10 HP, ורז עכשיו, כפי שתורם, הקנונים שלו ממשיכים להתקדם לכאן, בונה כאן עוד קנונים ועוד פיילונים, ואני מת על זה, זה יעזור לו באימות הקרוב עם באימות הקרוב עם הזרג מאוד מאוד. אנחנו רואים שגרגמל מחכה ומחכה, אני לא יודע למה הוא מחכה, אולי הוא מחכה שהצבא שלו, כן, הגרגמל יכול לגדול ועוד לעוד, יכול לגדול ל-200 ספליי, רז אבל לא מחכה, רז מגיע, הגיע כבר ל-200 ספליי, והוא עכשיו הולך להיכנס לכאן, גרגמל מגיע לכאן קדימה, הזגניקים ראשונים נגד הזלוטים, הזלוטים מחסלים את הזגניקים, לא שבעיה, קצת סטורמס, המיוטליסקים עכשיו עושים פה הרבה מאוד נזק לארקונים, הארקונים נופלים, סטורמס על ההיידרס, ההיידרס נופלים, והנה סטורמס על המיוטליסקים, המיוטליסקים עכשיו מאוד מוצאים, תראו את המיוטליסקים סופגים סטורמס, וכל המיוטליסקים עכשיו כמעט נפלו, והארקונים עכשיו נשארים פה בשביל לנקות 8 קילס על הארקון הזה, ו-20 קילס על הארקון הזה. הארקון הזה פשוט מאוד עשה נזק מטורף לכל הצבא של גרגמל, וגרגמל איבד הצבא שלו להרבה מאוד סטורמס, והזלוטים עכשיו הגיעו לכאן, ותראו מה אפשר לעשות נגד כל כך הרבה זלוטים, שזה כבר פלוס 2, ההצ'רים מקבלת את הטרנספיוז שלה, ואני לא יודע אם זה יעזור, הארקונים מחכים פה מאחורה לכל יחידת זרג שתהיה טיפשה מספיק לבוא מהכיוון הזה, והם עכשיו הולכים להיכנס לכאן ופשוט הולכים להדחית את הטרור. אייר מנחיתה את המכה שלה על עולם הזרג, ותראו את הבסיס הזה נעלם כלא היה, תוך רגע אחד, והכוח של רז הולך לעלות לכאן. עכשיו גרגמל במצב נוראי, הוא מנסה לתגבר עם עוד היידרז ועוד זרגלינגס, ורז כבר משדרג שדרוגי התפה פלוס 3, היחידות שלו פשוט יעשו נזק מטורף, כפי שאמרנו 43 נזק עושה כל ארקון ליחידת זרג, 20 עושה כל זלות, ועכשיו הכוח שלו מתוגבר בהרבה הרבה מאוד היי טמפלרים, ויש פה גם מיליון ואחת קנונים, ותראו מה גרגמל מנסה לעשות, הולך לתקוף פה את הקנונים האלה, אני לא יודע עד כמה זה חכם, אולי הוא רוצה לעשות את ההתקפה לבסיס של רז, לגרום לרז לבוא לגנב שלו, אבל הוא בינתיים הצליח לחסל פה קצת קנונים, יש פה עוד קנונים עכשיו שיעשו עוד קצת נזק ליחידות שלו, אז כן, הקנונים נופלים מהר מאוד להיידרז, אבל זה נזק שחבל שהוא סופג ליחידות שלו, ועכשיו מגיעים הזלוטים מאחורה, והזלוטים עכשיו נגד נגד הזרגלים, ההיי טמפלר הזה עושה את הסטורם שלו, וההיידרס עכשיו מאוד מאוד פצועית, מאוד מאוד פצועות, והנה מגיעים הזלוטים וההיי טמפלרים האלה עכשיו מפילים אותם, וגרגמל מאבד את כל הצבא שלו, והוא אומר לרז well done, ורז אומר שזה המשחק הכי טוב שלו אי פעם. כן, וגרגמל מציין שאי אפשר לתת לפרוטוס להתרחב כל כך הרבה, אז כן, אם אתם עדיין לא הבנתם, המשחק הזה כנראה הסתיים בקרוב, גרגמל מבין שהוא הפסיד. אנחנו 38 דקות לתוך המשחק, ואני אגלה לכם עכשיו שהריפלי הזה הוא עוד 2 דקות, יש לו עוד 2 דקות, אז השחקנים עכשיו יתפסו פה על ה ועל דה בינתיים, ורז הולך ללכת לחסל לו בניינים של זרג, וכן, משחק מטורף, משחק מטורף. רז עשה מעבר חיוני מאוד מסטוקרים לטמפלרים, וגן גרגמל עכשיו הולך לשאול את רז מה עם הקהילה. אז אם אתם צופים ישראלים בסרטונים שלי ואתם לא מודעים לקהילה הישראלית של סטארקראפט 2, אז כן, יש כמה וכמה אתרים, ורז מציין שאם לא ידעתם, כן, רז, יש אתר שרז מנהל, ורז מציין אפילו שיש 3 אתרים של סטארקראפט 2 בישראל, ורז עכשיו יספר לגרגמל על האתר שהוא מנהל, וזהו subcraft.net, אתם מוזמנים להיכנס לשם, וגם כן יש עוד אתרים מצוינים בקהילה הישראלית, starcraft2.co.il גם כן, וzergling.co.il גם כן, כולם אתרים מצוינים שמנסים כמובן לעזור כמה שיותר לקהילה הישראלית לגדול ולהתפתח. וכן, אז גרגמל, אם אתה
נגלה את הקהילה בעקבות הסרטון הזה, אז ברוך הבא לך. נחמד לגרות שאנחנו מגלים עוד ועוד שחקני סטארקראפט 2 דרך הלאדר. ועכשיו המשחק הזה יסתיים. גוד גיים של גרגמל, גוד גיים של רז, משחק מטורף, זה היה פשוט. תודה רבה לכם צופים יקרים שצפיתם בסרטון הזה, אני הייתי נועם כמובן, ותודה רבה לרז וגרגמל על המשחק המצוין הזה, ונתראה שוב.